היו יודעים את זה. הוא מעדבין את זה. מראה על הסרטון שאני חוזר עם חבר שלי לבית ספר. כן, אני בסרטון. אני אחזור איתו מחר לבית ספר. ממחר לבית ספר, אתם תראו, אנחנו נגיע לבית ספר שלי קרוב. בית ספר שלי קרוב לבית שלו ולבית של סבתא שלי. עכשיו תראו אותו עושה תרגיל לצ'קה בום בום, צ'קה בום בום. ניתאי נקחה ומסור אליי. הוא הפקיע לי בגלל שאני הפקעתי לעצמי. אני באתי בו ואז הוא